זה אוטו שנראה תמים לכאורה, וזה בחור שנראה תמים לכאורה. אוקיי, עכשיו התמימות כבר יוצאת החוצה. איפה החיים שלי? אני לא אוהב את העבודה הזאת. מעניין. ג'נרל גארבג'. יאללה. אתה אומר, אבל יש לנו בעיה עם הקרטונים פה. חבורת הזבל. הוא אמר אם יש לנו כמו זה. בגלל זה את הקרטונים צריך לא לזרוק פה, או לזרוק בלי שהוא ישים לב. והוא מסתכל עלינו, אתה רואה? מסתכל עלינו, אחוז שלוקי. טוב, יאללה, אנחנו צריכים לעשות פה מבצע. יואו, רדי. אל תעיף את זה בטח. טוב, יאללה, גיא, רגע, רק מילים אחרונות פה לחבורות הזבל. די, כוסמק. איפה החיים שלי? כוס מרמת. די! שזה ייגמר כבר! ייגמר, אני לא סובל את זה. יאללה, מה קרה? קצת זבל, לא קרה שום דבר. מה עשית? יואו, איזה סירחון, אלוהים. יואו, רדי.